לילה של הרכבים צעירים ומפתיעים במועדון ג' תומר פרידמן ומרק שלב בסט חדש עומר מושקטל ועומר עטיאס בבויז מצטרפים אל העמדה הצעירה קרן רון תפתח את יום האישה בינלאומי בסט לילי חזק וחגיגי אין עוד מועדון כזה בעולם והוא כולו שלכם איתי איתן גור שישי 10 בלילה רק ברשת ג' הבית של הדנס הישראלי